אז מה קורה? אנחנו בסורווייבל, ומה שאנחנו מנסים לעשות היום זה לשרוד את הלילה הראשון שלנו. ונחטוב את העץ. נכין אחרי זה גזן. שהמהירות תהיה יותר גדולה לחתימת העץ. נכין רפתי טייבל. ונכין גרזן. עכשיו נכתוב את העץ, לחפש מערה כדי לקחת את האבנים. בואו נעבור לעץ הבא. נחפש אבנים, עוד נחפש אבנים, ואחרי זה נוכל לשרוד נגד הזומבים והשדים. ואם אני לא אצליח, אז אני אתחיל מההתחלה. מתי שאני אתחיל מההתחלה, אעשה אותו דבר. בוא נחפש מערה תפסה. ובינתיים נרביט עם הגרזן, כי אני אכין חרב עוד מעט. יופי, יש לנו 3, זה יספיק לנו מיטה. ונכין מיטה שהלילה יעבור מהר. ונחפש מערה. צריך גם פחם כדי לשים מפיתים אם מישהו יתקיף אותי ואני לא אראה אותו. בואו ניקח את הפטריות. אני רק צריך למצוא פטריות אדומות כדי שנוכל להכין מרק. ואני צריך גם לבנות בית. צריך חברים. אוקיי, אכין חרב ואז ארוג אותם. עכשיו נהרוג אותם. את השלישי והנה האחרון. בואו ניקח את זה, תכניסו כאן מקרה שנוכל להכין עוגה. ולחפש עוד כאלה. אני לא צריך את הכבשים. בואו נכין עט ונחצוב את החול. וניקח חול כדי שנוכל לעשות חלונות. ואז אם אני אוריד זומבי אז ידיע, אז אני אקח, אז אני אהרוג אותו.
מה שאני צריך לעשות עכשיו זה למצוא מערה, או שפשוט לחפור לי מכרה. אם אני לא אמצא מערה בזמן הקרוב, אז צריך להכין מכרה. ובינתיים ניקח את האבנים שם. רק תכין לנו גוש. נוכל לחטוב את האבנים. אם אני אמצא איירון, אז בשבילי כאילו אם אני אמצא איירון זה פשוט תהיה פרק קצר, ואני טיפה אופתע שאני אמצא איירון תוך זמן קצר כל כך. אז מנחים לנו מקוש. וגרזן. חרב גם נכין. נסדר. עכשיו לחפש מערה או שאכן לי מכרה. צריך לאכול. נשים את העצים. עכשיו בינתיים בוא נחטוב עצים כדי שישאר לנו עוד עצים אחרי שנמצא מערה. ואם אני אמצא מערה אני אחקור בה טיפה עד שאסיים. ואם אני אמצא איירון או יהלומים אז אני אקח אותם כמו שכולם רוצים. עוד מעט מיילה. אתם נחצוב את העצים. ניקח אותו. אנחנו נהיה צריכים הרבה אוכל כדי לשרוד את כל הזמן. צריך לישון. בוא נחפש זומבי או קריפרים. חם. אז זה הכל חברים.
נמשיך בפרק הבא.